שלום שלום למורה לחשבון, כיף בין כוכבים חנה רוצקי, שלום לך. שלום. ואת מקבלת שיחה מאוד מאוד מעניינת מבתי ספר שמבקשים שתסייעי להם לבנות ולעצב את חדר החשבון. מה זה בעצם אומר? זה עיצוב חדר חשבון שהוא כולל בתוכו פעילויות, תפאורה, חומרים, יכול להיות לוח הכפל, יכול להיות לימוד מספרים מכוונים, שברים. וכמובן כל המשחקים שלך. ברור, כל המשחקים שלי, הכל נמצא בתוך חדר בצורה חווייתית. ואז מגיעים ילדים מכיתה של א', ב', ג', ד', ה', ו', ומה בעצם החוויה שלהם בפנים יחד עם המורים לחשבון ויחד איתך? נכנסים לתוך עולם, לתוך עולם של יצירה, עולם של משחק. משחק. ותשוקה. כן. זאת אומרת, זה המקום הזה שבו בעצם כיף בין כוכבים, ותספרי גם על כל האחים, המשחקים הנוספים שאת פיתחת. אז הרפתקה בג'ונגל. משחק לכיתות א' ב', שמלמד את רוב החומר של כיתות א' ב' במשחק אחד. בעצם יש לנו חמישה נושאים שהם כפל, חיבור, חיסור, לא כפל, סליחה, חילוק, חיבור, חיסור, משוואות בנעלם אחד ומדידה. חוץ מזה יש לנו גם את עולם הפיצות, נכון? גם הפיצות, שברים, שברים עשרוניים, אחוזים, ים של חוויות, זה כל הנושא של לוח הכפל ובעיות מילוליות, ומרוץ מכוניות, לוח הכפל בעל פה. טוב, כיף בין כוכבים, חלל, מאדים, טיסות לחלל, והמון המון המון כיף. משחק חווייתי לפיתוח החשיבה, אסטרטגיות, ובאמת נותנת לילדים להתאהב בחשבון. כמו שיש אסקייפ רום, זהו, זה הכיוון בעיקרון. אז עושים מה שנקרא math room, חשבון, כן, חדר עם המשחקים, עם כל הידע והתוכן שאת עוזרת לעצב, לבנות ומלמדת גם את הילדים וגם את המורים. בהחלט, וגם להתעסק עם חומרים, יש לי המון ניסיון בעיצוב, בחומרים, באיך ליצור נכון, ובעצם גם כל הרעיון הוא זה לא לקחת דברים יקרים, לעשות את זה מחומרים יחסית פשוטים. איזה תענוג. מורים, רכזי חשבון, מורים לחשבון, או גם הורים שרוצים ממש להשתמש בידע וביכולות שלך כדי ליצור חדר כיף לחשבון בבית. חדר כיף וחדר כיף לחשבון בבית, למי שיש הרבה ילדים זה יכול להיות ממש מגניב. אז הם פשוט יוצאו מתח קשר, לאיזה מספר טלפון? 052-63-441-486. חנה רוצקי, כיף בין כוכבים. בית הספר מעצבים חדרי חשבון, ושם את וצוות המורים מלמדים חשבון. תודה רבה לך. תודה רבה.